אז ברוכים הבאים, שמחים שאתם איתנו. באמת יש מיעוט משום מה, מיעוט משתתפים. אני רוצה להגיד מראש תודה לאברהם שהסכים להרצות בפנינו על הנושא הזה, שחשבנו שהוא נושא מעניין. המפגש הזה מתקיים איתם סניף ירושלים, ואני התנדבתי הערב למלא את מקומו של ועד הסניף. אני התכוונתי לספר יותר על העמותה, אבל מכיוון שכמעט כל החברים פה שאני יכול לראות הם חברי עמותה, או אנשים שמכירים אותנו היטב, אז אני לא אכנס לרזולוציה הזו ולהתחיל לתאר את העמותה. אני רק יכול לציין בקיצור נמרץ שני אירועים שאנחנו עובדים על הארגון שלהם עכשיו. אחד זה היום עיון שעומד להתקיים ב-15 במאי, שהוא נקרא אגו דוקומנטים שמשמשים למקור למחקר היסטורי. ביום עיון הזה משתתפים באמת מיטב החוקרים בתחום, ובראשם פרופסור ורד טוהר, שהיא ראשת המחלקה לספרות עם ישראל באוניברסיטת בר אילן, והסופר, סופר הילדים יהודה אקלס, ואביו מולידו של הילד הזה הוא אני. האירוע השני שאני רוצה לציין הוא מתוכנן לסתיו, ואנחנו בראשון בספטמבר מתכוונים לפתוח את המדרשה ללימודים. אני רק יכול להגיד למי שלא יודע שאנחנו מציעים במדרשה הזו לימוד שיטתי של חקר ההיסטוריה המשפחתית ומקורות מידע למחקר הזה, והוא מותאם לרמת הידיעות והניסיון של התלמידים. יש מסלול למתחילים, מסלול למתקדמים ומסלול למתמחים שמתחלק למגמות בהתאם להתעניינות שיש. ובחזרה לענייננו הערב, המרצה הוא אברהם חסון, שקודם הוא כבר פיזר רמזים, הוא יליד דמשק, הוא עלה לארץ ישראל כשהוא בן 20, מיד עם תום לימודי התואר הראשון באוניברסיטת דמשק במתמטיקה. בטכניון בחיפה הוא השלים את לימודיו תואר ראשון, שני ושלישי בפיזיקה. 50 שנה הוא עבד ברפאל, ומאז שהוא פרש לגמלאות, הוא חוקר את ההיסטוריה המשפחתית שלו. אברהם, בבקשה. טוב, תודה רבה שזאב הזמין אותי ושמשה קיבל. טוב, אז אתם יכולים לראות פה, מה, למה? הנה. אתה רוצה... המשפחה שלנו, לפי השם שלה, אנחנו ממוצא ספרדי, מספרד, או מפורטוגל, לא יודעים בדיוק. אבל זה לא משנה לנו. במסורת המשפחתית, דיברו לדינו עד סבא שלי. סבא שלי עוד דיבר לדינו. ובבית השתמשנו בהמון מילים בלדינו, אבל לא ידענו ליצור משפט שלם. אבא ידע לשיר את חד גדיה בלדינו בליל הסדר. והייתה למשפחה שלנו נתינות איטלקית כל השנים עד שנת 1939. אני אספר עוד מעט למה נפסקה. ואחר כך ניסו לחדש את זה שהיו באיטליה, אז בליבורנו מופיעים. המשפחה מופיעה ובמשרד הפנים האיטלקי. עכשיו,
היה לנו בית שכמובן קיבלנו אותו בירושה, והוא נרכש על ידי סבא רבא שלי, קראו לו מאיר בן שלמה בן חיים, ככה כתוב בשטר הטאבו. בגלל זה אנחנו יודעים שהסבא הגדול קראו לו חיים. ומאיר נולד בצידון בלבנון. אביו שלמה קבור גם בצידון. הקבר נראה לאחרונה היה איזה איש נוצרי, קראו לו ז'ורג' זידאן, אולי אתם מכירים אותו, שהוא חקר את יהדות לבנון הרבה שנים, ושם הוא טיפל גם בבית קברות בצידון ובביירות. הוא הלך לעולמו לפני שנה בערך, ולפני 10 שנים הוא מצא את הקבר הזה. אבל חיים, אבא של שלמה, לא יודעים איפה הוא קבור, יכול להיות שהוא לא הגיע ללבנון בכלל, והבן שלו שלמה הביא את המשפחה לצידון. עכשיו במסורת המשפחתית שלנו מכנים אותו החסון הגדול, כי הגדול הכי ותיק. עכשיו למה הגיעו לצידון? בצידון הייתה הבירה של המחוז של אז, והם עסקו בהלוואה בריבית והלוואות לממשלות וכן הלאה. הם היו אנשים עשירים. פה איך העץ שלנו, מגירוש ספרד הגיעו לאיטליה, אין לנו מושג איך, ואחר כך ללבנון. כנראה ששלמה חסון הגיע, הוא שהגיע לצידון, ואחרי זה עיר המחוז עברה לדיר אל-קמר, שם גם בהרי הלבנון, ואז עברו לשם, אבל לא נשארו יותר מדי, כי בשנת 1860 היו הרבה פרעות בין המרונים, הנוצרים המרונים והדרוזים, ואז כל הקהילה בדיר אל-קמר, הקהילה היהודית, התחסלה, ורובם ברחו לביירות, והמשפחה שלנו ברחה לדמשק. טוב. סליחה רגע, 1860 זה לא עלילת דמשק? לא, עלילת דמשק 840. כן. 40. כן. עכשיו, אלה חיים, בנו שלמה ומאיר, ומאיר הוא הגיע לדמשק, והסבא שלי קראו לו נתן, נולד בדמשק, ואבא שלי, יוסף, גם נולד בדמשק, ואבא שלי הביא 10 ילדים. זה החל ממרים, לאה, נתן וכן הלאה, ואני השביעי, וישראל. ישראל הוא הכי צעיר, זה שהזכרנו אותו קודם, שהיה חבר כנסת, והיום מופיע. עכשיו, המשפחה שלנו, נתן, היה כלכלן, דוקטור לכלכלה ולמנהל עסקים, הוא עדיין קיים, והיה סגן המפקח על הבנקים בבנק ישראל. אליהו נפטר לפני 5 שנים, הוא היה מנכ"ל משרד התחבורה בתקופה שהשר היה ישראל מה? לא זוכר. ויצחק היה פרופסור למדעי האסלאם באוניברסיטה העברית, ואני, הכרתם אותי קודם, דוקטור לפיזיקה ברפאל, ותקווה עדיין היא מנהלת של אולפן הערבית של השב"כ. אחר כך משה, הוא תואר שני בהנדסת מכונות, היה סמנכ"ל במפעלי ים המלח. מאיר חסון, הוא הגיע לדמשק ב-1860, והוא בנה את הבית שאני נולדתי בו, גם סבא שלי נולד בו. בבית הוא בנה גם בית כנסת, ואנחנו יודעים שאשתו נפטרה ב-1888. והיה לו בן אחד רק, הסבא. סבא נתן נולד בדמשק בסביבות 1870, אנחנו לא יודעים בדיוק. אבל אבא
נולד ב-1895 בדמשק. עכשיו, ספר תורה שהיה בבית כנסת שלנו הוא מאוד מאוד משובח, כתוב על עור צבי, והיום, אחרי 130 שנה, הוא נראה כמו חדש. ופה אפשר לראות שכתוב שהיא נפטרה, אשתו, בי"א שבט שנת תרחם. במקום תרמח עשו את זה תרחם, כדי שאלוהים ירחם על נשמתה. עכשיו, סוריה ויהודיה. האוכלוסייה הכללית של סוריה בשנת 1962, שאנחנו עזבנו אותה, היו 5 מיליון. אבל עד לפני כמה שנים היו 22 מיליון, עד לפני מלחמת האזרחים. היום אין לי מושג כמה, כי נהרגו קרוב למיליון וברחו, נהיו פליטים עוד כמה מיליונים. כך שאין לי מושג כמה זה. היהודים בסוריה היו בשלוש קהילות, דמשק, חלב וקמישלי, ואלה קהילות עתיקות, ממש ותיקות. שיא האוכלוסייה היהודית הייתה ב-1870, אז, ולמה אז הקהילה התחילה לרדת? כי א', האימפריה העות'מאנית פשטה רגל ולא החזירה חובות לכל אלה שנתנו לה הלוואות, והיהודים העשירים נתנו לה מיליונים, לא החזירה כלום, הם ירדו מנכסיהם, וגם פתחו את תעלת סואץ, כך שהמסחר כבר לא עבר דרך דמשק, וגם הסוחרים ירדו מהעניינים שלהם. וכ-20 אלף היו בדמשק, הקהילה, הם היו סוחרים, רוכלים, בעלי מלאכה, שלטו בשוק הביגוד העממי וחריטה על נחושת. אני לא יודע אם ראיתם, יש, זה אומנות מאוד מאוד יפה, על טסים של נחושת, הם ידעו לעשות עבודה מאוד יפה בזה. וגם בשוק תכשיטי הזהב, מחציתו היו יהודים. בחלב הקהילה הייתה הרבה יותר גדולה ויותר עשירה, היו כ-40 אלף סוחרים בעלי מלאכה, והם שלטו ביבוא וייצוא וגם בתכשיטים. בקמישלי הייתה קהילה קטנה, כ-2,000 איש, כולם יהודים טורקים, היו חקלאים. טוב. עכשיו פה אתם יכולים לראות במפה איפה דמשק, פה, חלב בצפון, וקמישלי פה על גבול טורקיה וקרוב לעיראק. זה. עכשיו, הקהילה בדמשק מיוחסת, היא מוזכרת בתנ״ך הרבה, גם באברהם אבינו, את אליעזר, דמשק אליעזר העבד שלו, הוא הביא אותו מדמשק, ומוזכרת בימי דוד המלך כארם דמשק, ובחלב ארם צובה קראו לה, ושם יש בית כנסת עתיק, אומרים שיש כתובת מיוחסת לאב בן צרויה, אני לא ראיתי את זה, הייתי שם, לא ראיתי. וקמישלי, מיוחסת לנציבין. נציבין, שם הייתה ישיבה של בני בתרה, שהם רבו עם הכהנים בבית המקדש, והם הלכו רחוק, והקימו שם ישיבה שמתחרה עם בית המקדש. אחרי גירוש ספרד, הגיעו המון מגורשים לסוריה, והגיעו גם לדמשק, ובנו בתי כנסת מפוארים, ובהתחלה, הם לא התערבבו עם האוכלוסייה המקומית, קראו להם מסתערבים. מוסתערבים. מה? מוסתערבים. מוסתערבים, כן. אבל אחרי כ-50 שנה לא הייתה להם ברירה. למה? כי המסחר היה בערבית, היו צריכים ללמוד ערבית. וגם היו נישואים שהתחתנו עם מקומיות, והמקומיים גם התחתנו עם ספרדיות. אז כך ש... הייתה לגמרי התערבבו עם השאר. בדמשק היו יותר מ-20 בתי כנסת, ואצלנו בבית מאיר בנה גם כזה אחד והכניס 3 ספרי תורה לשם. עכשיו
בזמן מלחמת העולם הראשונה, הטורקים שלטו בסוריה, וטורקיה נלחמה לצד הגרמנים, ואילו איטליה הייתה בצד בנות הברית. אז המשפחה שלנו, שהייתה להם נתינות איטלקית, הפכו להיות אויבי המשטר, ואז כל הנתינים האיטלקים, לא רק המשפחה שלנו, הוגלו לכל מיני כפרים נידחים בטורקיה, וכל חודש-חודשיים היו מעבירים אותם מכפר לכפר. ואז המשפחה שלנו שם סבלו חרפת רעב, והיה להם מאוד קשה. אז גם סבא וסבתא מתו שם, וגם שניים מהילדים שלהם. ובנס שרדו אבא שלי עם 5 מאחיו. ועם סיום המלחמה הם חזרו לדמשק, מזל שהבית היה קיים, אבל הם היו שבורים ורצוצים ומסכנים. אבל לאט לאט עבדו והשתקמו והכל היה בסדר. מה זה? לא יודע מה זה. למה לא רצה? הנה. טוב. אחרי מלחמת העולם הראשונה, טורקיה התפרקה, האימפריה התפרקה, וסוריה נשלטה על ידי מנדט צרפתי. השלטון הצרפתי היטיב מאוד עם היהודים, העסקים שלהם הצטיינו, היו טובים, ועסקים חדשים נפתחו, והכל היה בסדר. אבל כשעמדה להתחיל מלחמת העולם השנייה, בצרפת היה משטר וישי, ששיתפו פעולה עם הנאצים. ובדמשק מאוד מאוד חששו שגורל היהודים יהיה כגורל יהודי אירופה. אבל זה לא התממש, כי הבריטים באו וגירשו את עכשיו, בסוריה היהודים לא היו ציונים. אבל התחיל להם, הציונות התחילה כאשר במלחמת העולם הראשונה הטורקים הגלו את כל האינטליגנציה מארץ ישראל, הגלו אותם לדמשק. היה ביניהם האחים בורלה, אחד מהם הוא אבא של הנשיא לשעבר, ואחיו, ואחים ריבלין, אני טעיתי, אחים ריבלין, ויהודה בורלה, ועוד הרבה אנשים אינטליגנטים, והם פתחו בתי ספר לעברית, הביאו איתם גם תנועות נוער וכן הלאה, ואז התחילה לבעבע הציונות. הביאו איתם גם את כל ההרגשה הציונית ואהבת ארץ ישראל. ויחד עם זה, תנועת הנוער שלחה הרבה מדריכים והפעילו את הנוער, ו לקחו אותם לטיולים בארץ ולימדו אותם כל מיני דברים. יחד עם עליית הנוער באו לארץ גולדה מאיר ואשתו של בן צבי גם כן באה, והתארחו אצלנו בבית, רחל ינאית, כן. והצליחו לשכנע את ההורים שלי לשלוח שתי הבנות הגדולות, מרים ולאה, והם סידרו סרטיפיקטים, זאת אומרת, הם באו בצורה לגלית. שנה אחרי זה, בעליית הנוער, הצליחו לשכנע את ההורים גם לשלוח עוד 2 ילדים, נתן ואליהו, אבל הבריחו אותם את הגבול. זה היה מבצע שהבריחו 1,300 ילדים מדמשק. טוב, ואז היה לנו 4 אחים פה בארץ, ונשארנו 6. וההורים שלי באו וביקרו אותם, ואבא ניסה לחפש עבודה במקום, פה לא מצא, לא היה כלום. ואז חזר לדמשק. אבל לקראת העצמאות של סוריה, ב-17 לאפריל 46, רוב היהודים שהיה להם מספיק שכל, עזבו את סוריה, אמרו תחת שלטון ערבי, אי אפשר לחיות. עזבו או ללבנון, לאירופה ולאמריקה, וב-1960 נשארו רק כ-5,000 איש בכל שלושת הקהילות, בכל סוריה.
זאת אומרת, בדמשק היו 3,000 ועוד קצת פחות במקומות אחרים. עם קום המדינה ב-49, אז כל היהודים נהיו כאילו מרגלים, אז עצרו כמעט את כל הגברים, כמעט כל הגברים, והיו הרבה בעיות. ונשללו כל הזכויות של היהודים, חוץ מחופש הדת. פשוט, אם מישהו היה לו חשבון בבנק, הקפיאו לו, הקפיאו לנו את הבתים, שאי אפשר לא למכור, לא לקנות, שום דבר. ואסור לצאת 4 קילומטר מחוץ לדמשק, והיו הרבה הרבה בעיות. טוב, ואז הקשר עם האחים שלי, מקודם היו קשר מכתבים ישיר, אבל מרגע שקמה המדינה, סגרו את הגבולות ואין קשר, ואז הקשר התחיל להיות דרך צרפת. הייתה איזה ידידה יהודייה צרפתייה, שהיינו שולחים לה את המכתבים, והיא מעבירה אותם לארץ, ולהפך. כל מכתב לקח חודש בערך. וכמובן, ציפו שיהיה שלום, אבל עד היום עוד לא קרה השלום. טיפין טיפין, כל היהודים שהיו נתינים זרים עזבו את סוריה, ואצלנו המשפחה תמיד חלמנו על לעזוב את הארץ, אבל זה היה חלום כי לא הייתה לנו שום אפשרות. אבל מה קרה? ב-1958 אימא שלי חלתה בפרקינסון. ובאותה תקופה, אני חושב, בשום מקום בעולם לא ידעו לטפל כמו שצריך, ובסוריה בוודאי שלא ידעו. והיא סבלה מאוד, ואז הרופא שלה אמר לה שהוא שמע שבשטוקהולם יש איזה רופא שהחותן שלו חלה בפרקינסון והוא עשה לו איזה ניתוח במוח ופתר לו את הבעיה. אז אימא מאוד רצתה לנסוע, ועד לקח שנתיים עד שהצלחנו לשכנע את השלטונות שייתנו להם אישור לנסוע. ואז אימא ואבא נסעו ושהו שם בסטוקהולם איזה חודשיים. היא עברה את הניתוח והתאוששה מזה. באותה תקופה אחד האחים אליהו, הוא בא מהארץ ופגש אותם, והוא הכניס להם לראש שהוא יסדר להם לעלות ארצה. באותה תקופה הציעו לו במוסד, רצו לגייס אותו לנסוע למרוקו מטעם המוסד כדי להוציא יהודים משם. אז היהודים עברו תקופה מאוד קשה במרוקו. ואז הוא אמר הוא מוכן להתגייס וללכת בתנאי שהמוסד יבטיח לו שיוציאו אותנו מסוריה. אז איסר הראל בכבודו ובעצמו הבטיח לו והטיל את המשימה על שמואל טולדנו עליו השלום. הוא היה אחר כך יועץ של ראש הממשלה לעניינים ערביים וכן הלאה. טוב, מאוחר יותר אנחנו עבדנו בשלושה מסלולים כדי לצאת מסוריה. האחד, מסלול שאנחנו תכננו, שנברח ללבנון ומשם לארץ. מסלול אחר שהמוסד, מה שהבטיח לאליהו שהוא יעשה, והמסלול של חבר צרפתי של אליהו אמר הוא מסוגל לעשות את זה. טוב, התוכנית שלנו התבססה על זה שעוד פעם ההורים יצאו לטיפול רפואי, ומיד לאחר מכן אנחנו נברח ללבנון באיזושהי דרך. היה יותר כאן. ואז הרופא הזה, השוודי, כתב לנו שהוא מגיע לרומא, וברומא הוא יישא חצי שנה, ועדיף שיבואו אליו לרומא, זה יותר קל להם, יותר זול וכן הלאה. טוב, אז הגישו בקשה לקבל אשרה לרומא, אז השגריר איטליה בדק, ראה שאנחנו היינו פעם איטלקים, הוא אמר הוא לא נותן להם אשרה, כי הם בטח ירצו להישאר שם ולחדש לעצמם את הנתינות. אבא שלי עבד אצל קונסול הולנד, ואז הוא הלך ואמר לו, תשמע, דיבר עם השגריר האיטלקי, אומר לו, אלה בוודאות, הוא ערב שלא יישארו באיטליה, כי הם רוצים לעבור דרך איטליה לנסוע לישראל. אז הוא נתן אשרה.
אבל הקונסול הולנד היה איש מאוד חכם, אמר לאבא, למה שתיסעו לבד? תיקחו כמה שאתם יכולים מהילדים. תיקחו את הבת הגדולה, האחות הגדולה, אפרת, והממשלה לא רצו לאשר. אז התירוץ שלנו היה שאימא שלי זקוקה לעזרה. אז לא נאה שגבר יעזור לה, אלא צריך שבת שלה תעזור לה. ולא נאה ששתי נשים יצאו לבד מהבית, אז צריך שאבא ילווה אותם גם. ואז שלושתם יצאו לרומא. עכשיו, איך מה אנחנו אחרי שההורים ייסעו, אנחנו צריכים לברוח ללבנון. איך נברח? היה לנו חבר משפחה, הוא היה מנהל תחנת הרכבת בין גבול סוריה ולבנון. נסעתי אליו, פגשתי אותו, ואמרתי לו, שמע, יש לנו דוד בביירות, ואנחנו רוצים לבקר אותו, אבל אין לנו אישור, אנחנו רוצים שהוא יעביר אותנו את הגבול. הוא אמר, אין שום בעיה. ביום שאנחנו נחליט לנסוע, יום קודם, אני אכנס לתחנת הרכבת בדמשק, ואבקש לדבר איתו בנלן, זאת אומרת, קשר ישיר אליו, ולהגיד לו, ואז הוא יגיד לי איזה רכבת לקחת, ואנחנו, הכל יסתדר. ולמה אומר לי להיכנס לרכבת לדבר? כי אז הוא אומר, הקו הזה לא מצטטים אותו, לא מצטטים אותו, אלא פשוט הוא חופשי. טוב, בסדר, אז ההורים ואחותי נסעו לאיטליה, בתמורה שאנחנו נשארים כבני ערובה. בסדר, בדיוק אחרי שבוע, פרצה מלחמת אזרחים בלבנון, והמלחמה הזאת נמשכה אולי יותר משנה. ואז סגרו את הגבולות עם סוריה, ואין יותר רכבת ואין כלום. זאת אומרת, האופציה הזאת הלכה. טוב, עכשיו מסתכלים על התוכנית של המוסד. המוסד ניסה להוציא אותנו בדרכים חוקיות, ואז ניסו כל מיני דרכים, וכל הדרכים נכשלו להם, לא הצליחו. ואז קראו לאח שלי ואמרו לו, שמע, אנחנו לא מצליחים בדברים קלים, האם אתה מוכן שנשלח מבריח ייקח אותם? אז הוא אמר לו, אם אתם סומכים על המבריח, הוא מסכים. בסדר. טוב, בסדר. ואז התחילו לעבוד על הנושא הזה. הדרך השלישית, שאליהו הכיר איזה חבר, איזה הרפתקן שוויצרי, והציג תוכנית שיגעונית שהוא ייקח אותנו דרך הים, ועם איזה סירה שייקח, וישירות ינחית אותנו בחוף בישראל. אנחנו אמרנו שזו תוכנית משוגעת לגמרי, כי גם משמר החופים הסורי יתפוס אותנו, משמר החופים הישראלי יתפוס אותנו, זה לא בסדר. ואז הוא גיבש תוכנית אחרת, הוא יפרוץ מחסום הגבול עם טורקיה, עם אוטו חזק, ונוכל לעבור. אז היום מיד תופסים אותנו ומחזירים אותנו. טורקיה לא רוצה בעיות עם סוריה בשביל כמה משוגעים. אז אנחנו זנחנו את התוכנית הזאת לגמרי. אבל אני שמעתי אז באותה תקופה, בחלב ישנם מבריחים שהבריחו לטורקיה, והבריחו כמעט את רוב הקהילה היהודית מחלב. בדיעבד, נודע לנו שאלה הופעלו על ידי המוסד. אבל נסעתי ופגשתי אותם, והיו מוכנים בתנאי שאנחנו לא נהיה בדמשק. אמרו שהם לא יכולים להתעסק עם דמשקאים. שם יש יותר מדי משטרה, יותר מדי בלשים וכן הלאה. אם אנחנו נלך לגור במקום אחר, מחוץ לדמשק, אז הוא מוכן לטפל בנו. בסדר. אז מה עשינו? אני כתבתי מכתב להורים שישלחו לנו שהם רוצים לחזור, אבל הרופא אומר שהאוויר של דמשק הוא לא טוב לאימא, והיא צריכה אוויר הרים, נקי יותר וטוב טוב יותר. ואז חשבנו על נבק, זאת עיירה באמצע הדרך בין דמשק לחלב, ושם היה לי חבר מהאוניברסיטה, איפה שלמדתי, באוניברסיטה בדמשק, ואז נסעתי אליו ושכרתי אצלו חדר בדירה שלהם,
ומשם אמרנו, שם אנחנו נודיע למבריחים שאנחנו לא בדמשק, שיקחו אותנו. בסדר. ואז הלכתי, שהחלטנו לעבור לשם, ההורים שלחו לנו את המכתב הזה, והצגנו אותו בפני כל מי שצריך, וכולם התפלאו נורא, כי איזה מין יהודים ילכו לגור במין חור כזה, זה לא מקובל. אבל בלעו את הפיתיון. ואז אספתי, ארזתי כל מה שאנחנו צריכים לקחת כדי לגור שם, וקניתי כרטיסים לאוטובוס לשם, וממש חיכיתי לסבל שיבוא, יסחוב את כל הדברים עד האוטובוס. ואז פתאום הסבל איחר, איזה מזל, ואז חבר הביא לי עיתון, שם מספרים על מעצר המבריחים מחלב. אני שקראתי את זה, פשוט הרגליים לא נשאו אותי יותר. פחדתי, כי אז זה מסוכן לנו נורא. למה? כי המבריחים אולי יספרו שאנחנו ברשימה שלהם. ואז אנחנו אבודים. טוב, אז כמובן שהגיע הסבל, ביקשתי ממנו סליחה, ואמרתי לו שאנחנו לא נוסעים, והחזרנו כל דבר. נשארנו בדמשק ללא שום תקווה. אין לנו כבר שום מוצא. וגם אין לנו מקור פרנסה, כי ההורים עם האחות ברומא חיו מכסף שהלך ואזל, וגם אנחנו היינו במצוקה, כי אין גם אבא, גם אחותי, הם היו מפרנסים הגדולים. טוב, אז ואימא מצד שני, היו כבר הרבה חודשים ברומא, פקעה סבלנותה, והתגעגעה אלינו, ואמרה שהיא רוצה לחזור לדמשק. זהו, אין טעם. ובמיוחד שאני כתבתי להם את הדבר הזה, אמרתי להם, תחזרו כבר, אנחנו לא רואים שום דרך לצאת. אבל האחים מהארץ לחצו עליהם, לא, תבואו לארץ, אל תחזרו לדמשק. זה היה רעיון משוגע לגמרי, כי אז אנחנו היינו אבודים. היו לוקחים לנו את הבית, ואין לנו פרנסה, ואין לנו כלום. טוב, חשבו לרמות את אימא ולהעלות אותה לטיסה לארץ במקום לדמשק, אבל מזל שלא עשו את זה. טוב, ונשארנו בדמשק בלי שום תקווה. עברנו את ראש השנה, יום כיפור וסוכות, בייאוש טוטאלי. ואז באחד מימי חול המועד, פתאום מגיע אלינו איזה ערבי שמדבר ערבית במבטא מוזר מאוד שלא הכרנו קודם, יחד עם הבן שלו, ורצה לדבר עם יצחק אחי, יצחק יותר מבוגר ממני. ואז הציג לנו כרטיס ביקור של הרב של איסקנדרון. איסקנדרון זאת עיר בטורקיה, ואמר שהוא בא לקחת אותנו ושנתארגן ומיד. טוב, אנחנו בדיעבד הסתבר שהרב הזה היה איש המוסד, הוא עבד עם מוסד, והוא הצליח לבצע, הבריח הרבה הרבה יהודים משם. טוב, אנחנו אמרנו לו, בסדר, נחשוב, אבל היינו בטוחים שזאת מלכודת של המודיעין הסורי, כי המבריחים החלבים, בטח הם סיפרו עלינו, ואז הם רצו ללכוד אותנו על חם. טוב, יצחק ואני, שהגדולים בחבורה, אני הייתי בן 20 ואחי בן 23, שאחראים על נערה בת 17, יפה ותוססת ממש, ואח בן 14, ועוד אח קטן בן 7.5, זה ישראל. כל הלילה התייעצנו אחד וניסינו לבחון את הנושא, והחלטנו שאנחנו לא מסוגלים לקחת את האחריות על האחים הקטנים שלנו, והחלטנו שאנחנו לא מקבלים את ההצעה הזאת של הערבי הזה. למחרת הלכתי לפגוש אותו במלון שלו ולהגיד לו מה החלטנו. הוא יצא מדעתו, כעס נורא, אומר, בזבזנו לו את הזמן, שמנו אותו בדמשק, שמקום מסוכן בשבילו, ביקש ממני, תכתוב מכתב עכשיו לרב של איסקנדרון, שאנחנו לא רוצים לבוא איתו. ואז כדי שיאמין לו שהוא מילא את המשימה שלו והוא ייקח את השכר שלו.
אז אני חשבתי שאם אני חותם בכתב על הצהרה כזאת, זה מפחיד נורא, כי אז אם יש בזה איזה אמת, אני סוגר את העתיד לחלוטין. לא, אף אחד כבר לא ירצה להוציא אותנו. אז הרגעתי אותו, וביקשתי ממנו שישב ויסביר לי איך הוא מוציא אותנו. טוב, אז הוא הסביר לי. ובאמת ההסברים שלו היו לי הגיוניים ומתאימים לדרך של המבריחים החלבים. אז אמרתי לו, אתה יודע מה? בסדר, ניסע איתך מחרתיים, עוד יומיים. ראשון ל-11. עכשיו הראשון ל-11 לא סתם יום, אני תכף אגיד למה. ואז שילמתי לו, הוא לקח ממנו, מאיתנו כסף, שילמתי לו, ונדברנו שנפגוש אותו בצומת חרם. חרם זה צומת של 50 קילומטר דרומית לחלב, בשעה 2 בצהריים, אחרי צהריים. והוא יבוא עם מכונית אחרת, יאסוף אותנו. טוב? עכשיו, היום שנבחר, היה יום שאלג'יריה קיבלה עצמאות, אמורה לקבל את העצמאות שלה מצרפת. ותכננו המון חגיגות, והרבה שמירה על מוסדות השלטון. למה? כי הרבה פעמים החגיגות מתהפכות מיד להפגנות נגד השלטון, ושלא ינצלו אותם לרעה. אלה הפרובלמטיים ביותר, הם היו הסטודנטים. ואז ארגנו לסטודנטים כמה טיולים. אז אחד הטיולים היה ללטקיה על שפת הים, ושפת הים התיכון, והשני לחורן בדרום, בדרום סוריה. טוב, אמרנו שזה יוצא מן הכלל. אנחנו נרשמנו, כאילו נרשמנו לשני הטיולים. התחלקנו לשתי קבוצות, שלושה ושניים. למה? כדי שאם נלך כולנו לאותו טיול, זה יעביר את תשומת הלב, אולי אנחנו מתכננים משהו כולנו. אבל אם חלק לפה, חלק לשם, זה יכניס יותר ביטחון לאנשים, לכל מיני שכנים שהם מלשינים. ואז, להפתעתנו, כולם אכלו את העניין הזה. כולם אמרו, אלה מסכנים כבר חצי שנה בלי הורים, ההורים שלהם לא איתם, אז שיטיילו קצת, שיהנו. טוב, קנינו כרטיסים למונית לאותו יום חמישי הראשון ל-11, שנוסעת לחלב. והתכוונו כמובן לרדת 50 קילומטר קודם. ונשארו, במונית יש שבעה מקומות, קנינו את השניים הנוספים, כי לא רצינו שיהיו איתנו עוד אנשים. טוב, וביום, אותו יום, חמישי בבוקר, על הבוקר, עשינו את כל התרגולת הרגילה שלנו. עשיתי קניות לשבת, בשר וירקות ופירות, כל מה שצריך, כמו כל שבוע, והלכנו לבית כנסת בבוקר, כרגיל, ויצאנו לדרך. זה היה פרשת נוח. זה ביום בשבת, היו צריכים לקרוא את פרשת נוח. והצהרנו שנחזור ביום שישי. טוב, יום שישי אחרי צהריים. בדרך השתדלנו לא לדבר אחד עם השני בכלל, כי כאשר אנחנו מדברים, יכולים לגלות שאנחנו לא מוסלמים. הדיבור היהודי הוא קצת שונה. טוב, ועד לרגע האחרון, אנחנו לא היינו בטוחים שאנחנו לא במלכודת, והחלטנו שאם אנחנו מגיעים לצומת הזאת, ורואים שוטרים או חיילים, אנחנו לא יורדים מהאוטו, נמשיך לחלב, ולמחרת נחזור הביתה. כן, פחדנו, זה היה מפחיד. אבל הנה, תראו, פה המסלול שלנו מדמשק, פה יש נבק, תכף אני אספר מה היה, ופה צומת חרם. ומשם, פה ריהן לי, זה הערבי הביא אותנו לפה, זה בבית שלו פה. ואחר כך לקח אותנו לאדנה. טוב, עכשיו, למה באנו לפה? טוב. אז התחלנו לנסוע, והנהג חיכה לשניים האחרים שלא באו. אמרנו לו, טוב, חיכינו, כנראה שהם לא באמצע. אחרי 3 שעות היה לו פנצ'ר בגלגל. ואז חיכינו כשעה וחצי, אז לתקן פנצ'ר זה לקח הרבה זמן.
באותו זמן ישבנו, אכלנו ארוחת בוקר, והודות לכך שחיכינו שעה וחצי, הגענו לצומת חרם רק קצת לפני שעה שתיים, זה היה למזלנו. חיכינו קצת, המבריח הגיע עם הבן שלו באיזה אוטו, ואז הוא ירד, אמר תעלו לאוטו, אבל אל תדברו אף מילה בערבית, כי הוא סיפר לנהג שמביא אותנו, שאנחנו טורקים, הביא אותנו לקבל איזה ירושה ומחזיר אותנו לטורקיה. טוב, אחרי כרבע שעה נסיעה, הוא עצר את הרכב, אמר מהר מהר תרדו. ירדנו לשדה, ושם הוריד אותנו, שם אותנו באיזה בור עמוק, כדי להחביא אותנו עד רדת החשיכה. והוא אמר לנו משהו שהפחיד אותנו נורא. הוא אומר, עכשיו אתם נמצאים במקום, גם אם תצעקו, אף אחד לא ישמע אתכם. למה אנחנו פחדנו? כי בעבר היו מבריחים שרצחו את המוברחים שלהם ושדדו אותם. אז אנחנו בסדר, בסדר. אז חיכינו, ועם חשיכה, הוא הלך, הביא נשק, והלכנו והלכנו בין קוצים, בשדה מוקשים, בתוך מים, זה היה מאוד קשה. אחרי איזה 7 שעות הליכה, הגענו לכפר הערבי שלו, ריהנלי, בתוך טורקיה, ואשתו חיכתה לנו, הכינה מזרונים לישון. טוב, אבל כמובן היה קשה לעצום עין, כי אנחנו פחדנו נורא. בסדר. בבוקר הוא הביא טרנזיט והסיע אותנו לאדנה, ושם כדי לפגוש את הרב. והוא לא מצא את הרב. אז הוא אמר, בואו נאכל ארוחת צהריים. אכלנו דגים, ארוחת צהריים, ושוב חיפש את הרב, לא מצא, אומר, אני אחזיר אתכם לסוריה. דחילק, מה, תשאיר אותנו פה. לא, אומר, פה אני לא משאיר אתכם. במקרה עבר הבן שלו, הבן של הרב, הוא הכיר אותו, ואז הוא מסר אותנו, נתן לו את הכסף שלו, והבן לקח מונית ונסע איתנו ישר לאיסטנבול. טוב, שיכנו אותנו במלון, ושם בא איש משגרירות ישראל, צילמו אותנו והכינו לנו תעודות מעבר, כאילו שאנחנו ישראלים שנכנסנו לטורקיה וצריכים לחזור. אבל נודע לנו שברומא אבא הלך כהרגלו לבית הכנסת להתפלל מנחה, ולא היה כהן. אז אם היה לו, הזמינו את אבא לעלות במקום כהן. ואז קראו לו מהפרשה הבאה, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך. הוא, אבא היה מאושר. הוא אמר שזה סימן משמיים, שהבעיה שלנו נפתרה, שצריך ללכת מארצו וממולדתו. טוב, הבן של הרב מיד נשלח עם התעודות האלה לאיסקנדרון. איסקנדרון זה, יש נמל שם. הוא צריך היה להחתים אותם שנכנסנו, כדי שתהיה לנו אישור שנכנסנו לטורקיה בצורה רשמית. למחרת ביום ראשון, כמובן, הלכנו, שלחנו מברק להורים ברומא, שאנחנו כבר באיסטנבול, ונתראה בארץ. טוב, אחרי 5 ימים, הסיעו אותנו לשדה התעופה, ושם ראינו איך איש השגרירות שילם כסף לפקיד הטורקי, וספר את הכסף ממש, ואז הוא החתים את התעודות, שמו את התעודות במעטפה ונתנו להם, סגרו אותה. אמרו, אל תפתחו את זה, בלוד יחכה לכם אדון כהן, תמסרו לו את המעטפה. כי אלה תעודות לא אמיתיות. טוב, נחתנו בארץ ביום חמישי בלילה, ובאותו יום אליהו האח היה בסוכנות, ואז מישהו אומר לו, שמע, היום מגיעים איזה 5 חסונים מטורקיה, אולי אלה שלכם. אומר לו, אולי. אומר לו, איך קוראים להם? אומר לו, אין לי שמות. אז החליטו, אליהו ונתן יבואו ללוד, בזמן שנוחת המטוס מטורקיה, ואולי זה אנחנו. בסדר. ואז הם ראו אותנו, זאת אומרת, התאחדנו באיזושהי דרך. אנחנו לא הכרנו אותם אף פעם, לא ראינו, היינו ילדים קטנים שהם עזבו את הארץ, ורק מתמונות. ואז באותו ערב לקחו 3 מהאחים לאחותי לאה, אז גרה ברמת גן, לישון אצלם ולהיות שם, ויצחק ואני לקח אותנו אליהו אליו הביתה. ובילינו שם את השבת, במוצאי שבת באנו כולנו ללאה,
ואז דודתי מחיפה באה כדי לראות אותנו, ואז אמרו לה שאולי תיקח אותי, כי רצו לפזר את כולנו, כל אחד למקום אחר. טוב, היה לי מזל שהיא לקחה אותי. למה? כי בעלה היה דוקטורנט לכימיה בטכניון, עשה דוקטורט, אז הוא שאל אותי מה עשיתי בדמשק, אמרתי לו שלמדתי באוניברסיטה, אז הוא אומר, טוב, מחר אני לוקח אותך לטכניון. הוא לקח אותי, וכדי לרשום אותי, אז אמרו, צריך, איפה תעודות? וכמובן שאין לנו שום תעודות. איך באנו? אז שלחו אותי להיבחן אצל שני פרופסורים, אחד בפיזיקה, אחד במתמטיקה. הפיזיקאי לא בחן אותי, אלא שאל אותי מה אני למדתי. אמרתי לו, כך וכך, בסדר, אמר, בסדר. המתמטיקאי נתן לי איזה שאלה לפתור לו, פתרתי את זה, אבל הוא אומר לי, איך שאתה ניגשת לזה, אני לא הייתי מקבל אותך למכינה לטכניון. אבל איך שאתה מספר לי, איך שסיכנת את החיים כדי לבוא לארץ, אני לא אעמוד בדרכך, תיכנס. אז חזרתי על שנה שנייה בטכניון, ולא היה לי כאן. בשעה 10 ביום ראשון כבר ישבתי בכיתה. והבנתי עברית, וידעתי לדבר ככה רצוץ קצת, אבל להבין הבנתי, ולא ידעתי לכתוב אבל. היה לי קשה מאוד, ושנה ראשונה הייתה לי מאוד מאוד קשה. הייתי מדוכא, כי הכל התחלף לי, הכל. כדי להתעודד, לפחות פעם בשבוע הייתי הולך לבית הכנסת של עולי סוריה ולבנון, כדי לפגוש מישהו שאני מכיר, וגם לדבר בערבית עם מישהו. טוב, החודש אחרי שהגענו ארצה, ההורים הגיעו ונתנו להם שיכון בירושלים. בסדר, היה מצוין. טוב, השנים הבאות היו לי קלות יותר בטכניון, הצלחתי טוב מאוד, וסיימתי תואר ראשון בפיזיקה, נקלטתי ברפאל, אחרי 3 שנים סיימתי תואר שני והתחתנתי עם אניטה, היא בחורה פולניה מפולין, ואחרי כמה שנים סיימתי גם את הדוקטורט גם בפיזיקה. אז זה כל הסיפור שהתכוונתי לספר. יש לי כמה שקפים של תמונות מסוריה. אם אתם מעוניינים, אני אראה לכם. מעוניינים? מעוניינים. מה? בשמחה. טוב. פה זה בית הכנסת אלפרנש קראו לו, אלפרנש זה הפרנקים, אלה עולי ספרד הראשונים שבאו, בנו זה בית כנסת מאוד מפואר ויפה וגדול. ופה זה בית כנסת בפרבר של דמשק, היום זה שכונה של דמשק, ג'ובר, זה בית כנסת של אליהו הנביא בג'ובר. פה יש איזה אבן שכתוב עליה, בזה המקום, נמשח הנביא אלישע בן שפט על ידי אליהו הנביא, בשנת ג' אלפים, מ' ג' ליצירה, שנת, זאת אומרת, 43 לבריאת העולם. שם אליהו הנביא משח את אלישע כמחליפו בנבואה. בבית כנסת הזה למטה יש מערה, פה אתם יכולים לראות אותה, ששם לפי המסורת אליהו הנביא שברח מאחאב ואיזבל היה בא להתחבא פה במערה שלא ימצאו אותו, ופה יש איזה שרפרף מאבן שהיה יושב עליו. אז בשביל יהודי דמשק זה היה מקום קדוש שאליהו הנביא היה, אז היו באים מדליקים נרות ומתפללים ובסדר. הנה פה, טוב, לא חשוב. בית הכנסת הזה נהרס לגמרי, בית כנסת יפפה, נהרס במלחמת האזרחים, אתם רואים, זה כל מה שנשאר ממנו, זה כמה עמודים, ונבזז. זאת תעודת הזהות שלי. מגיל 14, שם חייבים להוציא תעודת זהות. אתם יכולים לראות שפה כתוב שהנתינות היא סורית, סורי, ובין סוגריים מוסאווי, מוסאווי בן דת משה, שאם מישהו פותח את זה ידע מיד שאני יהודי. טוב, זה ככה שהייתי בן 14. פה אתם יכולים לראות, יש שתי חותמות, פה חותמת ופה חותמת. זה
אני, כשעליתי ארצה הייתי בן 20, אז מגיל 18 יכולתי לבחור. פה בחירות בחותמת הזאת לפרלמנט בשנת 60, ופה בשנת 58 היה משאל עם בשביל האיחוד עם מצרים. ופה איך שהדמוקרטיה שלהם עובדת כל כך, זה עושים משאל עם, אבל איך המשאל עם? על הדף יש עיגול אדום ועיגול שחור. אם אתה מסכים, אתה ממלא את העיגול השחור, האדום. אם אתה מתנגד, את השחור. ואז אתה ממלא את זה ליד הפקיד שנותן לך את זה. אז אתה מעיז לשים מה שאתה לא רוצה. עכשיו, התעודה הזאת, למה נשארה אצלי? כי איש השגרירות באיסטנבול היה טמבל, וכתב, תראו, כתב בעברית. אברהם חסון 42, ופה משה חסון ישראל, וזה כתב בעברית, אז התעודה הזאת כבר שרופה, לא יכולים להשתמש בה עוד. התעודות האחרות של האחים האחרים, לקחו אותם, ואני מתאר לי שהשתמשו בהם למטרות טובות. פה אני מביא, זה תעודת חיסונים של אימא שלי, כדי לנסוע לאירופה, הייתה צריכה להשיג את זה, אבל שימו לב, פה בהתחלה היה כתוב United Arab Republic. United Arab Republic זה אחרי האיחוד עם מצרים. כן. אבל כאשר פירקו את האיחוד ושהם נסעו, הם לא הדפיסו תעודות חדשות, אז מחקו ככה וכתבו סיריאן. סיריאן. טוב, בסדר. פה יש תקיה סלימניה. זה מקום שהסולטן סולימן המפואר בשנת 1500 משהו, הוא בנה את המקום הזה. זה מקום להכנסת אורחים, לאלה לעולי רגל שרוצים לעבור דרך דמשק ולהמשיך למכה. אז היו באים, נחים פה, יש הרבה חדרים, רואים, יש הרבה חדרים, ויכולים אחר כך להמשיך את הדרך. זה המסגד הגדול של דמשק, המסגד בני אומיה, מסגד מאוד יפה, ובאמת מרווח מאוד. ומה שמעניין, תראו פה את הצריח שלו, היו עולים, הוא מאוד גדול, היו עולים איזה 10 אנשים שהם צועקים בקולט את אללהו אכבר, שיבואו לתפילה, כי לא היו רמקולים. אחר כך שמו רמקולים ועשו את זה. בתוך המסגד הזה בפנים יש קבר של יוחנן המטביל, מעניין, ושמרו אותו. והוא מגודר. פה זה אותו אחד, וזה הצריח. זה המנזר של פאולוס הקדוש, זה שאול התרסי, שברח מהארץ, ובא לפה, וישב במקום הזה, ופה ייסד את הדת הנוצרית. הדת הנוצרית נוסדה פה. היו באים המון צליינים מאירופה, עם אוטובוסים, להיכנס לפה, לראות איפה נוסדה הדת שלהם. זה שוק, שוק אל-חמידיה, השוק הססגוני של דמשק, השוק הכי גדול, הוא באמת מרשים מאוד. פה אני רק רציתי שתראו, תלו שלט שהם ממנים את הנשיא בשאר אל-אסד, כאשר הוא התחיל, זה התמונה הזאת, כאשר הוא התחיל להיות הנשיא שלהם, וזה בשבילו. ופה יש מכל, כל מה שהם מחפשים אפשר למצוא בשוק הזה. פה בחמה, עיר צפונית יותר, יש, תראו את הגלגל הענק הזה, זה אותו ענק שבנו אותו הרומים, הרומאים, וזו המצאה שלהם, הוא מלא דליים, הדליים האלה שמתנדנדים, פה יש זרם המים של האורונטס, זה נהר גדול, הוא מזיז אותו, מסובב אותו, ואז הדליים מתמלאים ונשפכים על האמת מים למעלה, גבוהה יותר. בצורה הזאת הם הצליחו להרים את המים בצורה יותר גבוהה. זה הפטנט של רומא. זאת מצודת חלב,
בחלב. זאת מצודה אסלאמית מתקופת תקופה אסלאמית, בנו אותה, היא מרשימה מאוד, והיא נפגעה קשה מאוד במלחמת האזרחים. זה אמפיתיאטרון בבוסרה, זה בדרום סוריה, זה תיאטרון רומי, ופה היו גלדיאטורים, והיו, פה היו עושים גם הצגות תיאטרון. כאשר אנחנו ביקרנו שם, זה אני ואחותי, שביקרנו שם, אז הייתה מיסה. היו כמה, היה כומר ונוצרים, הם ניהלו מיסה, ואיפה שישבנו, שמענו נפלא, בלי מיקרופונים, בלי רמקולים. זאת אומרת, הרומים ידעו לעשות אקוסטיקה כזאת טובה, שלא היו צריכים רמקולים. פה זה אחד הבתים, הבתים הגדולים, ארמונות, שיהודים, היו כמה בתי פאר שהיהודים בדמשק בנו. זה משפחת ליסבונה שבנו אותו, והיה מאוד יפה. שימו לב, רוב הבתים הגדולים, היה להם מין סלון קיץ, חדר, חדר שחסר לו קיר אחד. ובקיץ יכלו לשבת מסביב, אלה ספות, אתם רואים ספות פה, אפשר לשבת ולקבל אורחים. ופה, אחרי מלחמת העצמאות, שהממשלה הסורית לקחה את בית ספר אליאנס, היה בית ספר גדול ומודרני, אז היינו בלי בית ספר, הפכו את הבית הזה לבית ספר. פה הייתה כיתה א', היה כיתה א', ופה ממול הייתה הספרייה. ותראו איזה יופי, החדר של הספרייה זה היה כנראה, פה יש בריכה עם מזרקה, שהיה הסלון שלהם, של משפחת ליזמונה. תראו איך את הקישוטים, כל זה, זה דברים מפוארים מאוד. וזהו, זה כל מה שהיה לי לספר לכם ולהראות. אם יש לכם שאלות, אני אשמח. ואם לא, אז אני מודה לכם שהזמנתם אותי. לא, תודה רבה לך, אברהם. היה מעניין מאוד. לי יש שאלה. כן. יש שם שאלות בצ'אט גם. אני רשמתי אותה גם בצ'אט, אבל... אני לא הפסקתי לראות. אוקיי. השאלה שלי, אבא שלך קראו לו יוסף. נכון. הסתכלתי אחורה, לא היה אף יוסף במשפחה שלכם אחורה. בדרך כלל מקובל היה לקרוא לאב על שם סבא שלו בעודו בחיים אצל... כן, אז בואי אני אגיד לך, זה סיפור מעניין מאוד. הסבא שלו, קראו לו מאיר. נכון. וקראו לשני ילדים מאיר ומתו. ואז אחר כך אבא שלי קרא עוד פעם לאחד האחים שלי מאיר, והוא נהרג בתאונה. ואבא מאוד לקח ללב איך השם מאיר לא הצליחו להנציח אותו במשפחה בכלל. אז לכן קראו לו יוסף, שאלוהים יוסיף להם עוד. כן. הבנתי. זאת אומרת שבעצם היה צריך להיות נקרא מאיר. כן, נכון. כן. וקראו לו יוסף לצורך... שיוסיף להם עוד. אבל מה, הוסיף להם עוד המון ילדים. המון. הסבא שלי, הסבא, מספרים שסבתא שלי ילדה 20 פעם, אבל רובם מתו כתינוקות. שרדו רק שישה. שניים מתו בטורקיה בהגליה, כן. ושרדו שישה. אני אשאל אותך עוד שאלה. כן. אני לא יודעת עד כמה, זאת אומרת, לא ראינו כאן בעצם מחקר כמו שאנחנו מכירים, כמו שאנחנו הגניאולוגים עושים. השתמשת באיזושהי ספרות מחקרית, ספרי רבנים, שוטים, יש מרכז גדול של מורשת יהודי סוריה עם המון המון מסמכים שם, השתמשת בדברים האלה? אנחנו מאוד פעילים שם, כן? בארגון יוצאי דמשק. אוקיי, והשתמשתם בחומרים, זאת אומרת, יש לך מעבר למה שהראית לנו כאן, יש לך עץ משפחה יותר מפותח? לא, לא, אני אגיד לך למה, כי המשפחה שלנו באה לדמשק ב-1860. אז לפני זה אין בכלל בדברים. אוקיי. רק מה שמעבר ל-1860 יש לנו.
אבל אני רוצה רק להגיד לך שבליבורנו יש המון חומרים, זאת אומרת, אם זה מעניין אותך, אתה יכול להיכנס היום לחומרים מליבורנו, שמעלים אותם מדי פעם, יש קבוצה בפייסבוק שנקראת Jewish Zen, Jewish כן, Zen. לא Jewish Gen, לא לא. Jewish Gen. ב-Jewish Gen יש לך למשל את רשימות המילות, בברית המילה, שרינה רופא, פעילה כן. שם מאוד בחומרים על סוריה, והעלתה שם כמה ספרים, אבל בספרייה הלאומית יש פנקסים מסוריה שהעלו רבנים, ובליבורנו יש לך גם בספרייה הלאומית חומרים, וגם בקבוצות פייסבוק של יהודים יוצאי ספרד, כי אתם הרי יצאתם מספרד, אז כן. יש חומרים והפנייה לחומרים בליבורנו. כן, כן. יכול להיות. יכול להיות, צריך להתפנות קצת לזה. אתה כבר בפנסיה, לא? אבל אני נורא עסוק. כמו כולנו. כן, זה נכון. זה נכון. אוקיי. תודה. אשתי פולניה והיא חיפשה הרבה מאוד, ושם יש הרבה ארכיונים. כן, נכון. יש הרבה ארכיונים, היא הוציאה הרבה אינפורמציה. כן, יש לה עץ עד 1750, משהו כזה. בסדר. אברהם, פה כן. נשאלה שאלה, כיצד עלו האחים הגדולים שלך לארץ? אז אמרתי, הזכרתי את זה, שתי הבנות הגדולות עלו בצורה חוקית, כי גולדה מאיר ו... רחל ינאית בן צבי, הם סידרו להם סרטיפיקטים. מה המשמעות של לעלות בצורה חוקית בתקופה הזאת? מה לא הבנתי? מה זה לעלות בצורה חוקית מסוריה? כי הבריטים לא נתנו לה להיכנס. היו בריטים פה והיה הספר הלבן ולא הרשו להיכנס. כן. ושני האחים האחרים הבריחו אותם, יחד עם עליית האלף. זה 1,300 ילדים עלו בעליית האלף. ויש רשימה של זה. כן, יש אנחנו רשימה. נתנו הרצאה על זה באחד הכנסים של העמותה, הבאנו גם את אחד הילדים שהיה ברשימה, הוא כבר לא היה ילד, אבל גם אנחנו מכירים את מי שעשה את הרשימות, ובאחד הכנסים של העמותה. מנחם לוזיה? כן, מנחם, נכון. מחברות לוזיה. מחברות לוזיה, נכון, כן, כן. בהחלט. אז אני מכיר את הכל, והאחים שלי מופיעים שם. כן. יש לכם איזשהו ספר משפחתי שאתם מתארים את ההיסטוריה המרתקת שלכם? האחים הגדולים שלי, נתן ואליהו, כתבו ספרים על מהלך חייהם, אז שם בפנים יש תיאור של הדברים המשפחתיים. שניהם כתבו. אני כתבתי כל מיני מאמרים בידיעון של יהודי דמשק, נקרא מכאן ומשם. כן. שם זה דמשק בערבית. כן. רציתי לשאול אותך עוד שאלה לא כל כך קשורה. אחיך ישראל היה ב-504? לא, אני הייתי אתה 504. היית? כן, הוא היה בשב"כ. אז אני הייתי ב-504. אבל לא בתקופה שלי כנראה. אבל היה לי בתקופתי גם ישראל חסון ב-504. אז יכול להיות שהוא היה גם שם. אוקיי. כן. יכול להיות. כן. הוא היחיד, ישראל חסון, הוא שלנו. כן. אז הכרת אותו משם? כן, את ישראל אני מכירה משם, כן. אבל כן. לא ידעת, זאת אומרת, לא עשיתי קשר אליך בכלל. כן, את ישראל אני מכירה כן, משם. המסכן הזה שיצאנו, הוא היה בן 7.5 והתעייף מאוד, כי הלכנו והלכנו, אומר, נמאס לו מהטיול, בואו נחזור הביתה. אבל הוא התנהג למופת. הוא התנהג למופת, הוא לא בכה, הוא לא רקע ברגליים, לא שום דבר. הוא התנהג יפה מאוד. ולהתעייף זה לגיטימי. איך אפשר לשאול הסתדרת? שאלה? כן. אתה מציין שחסון זה די אתם. כן. זאת אומרת, יש סיבה שאתם לא רבים מאוד, זאת אומרת שאין הרבה חסונים, אתה בעצם אומר?
יש המון חסונים. המון חסונים. יש בטורקיה, בבולגריה, ביוון, ביוגוסלביה, יש הרבה חסונים. ויכול להיות שכולם באים מאותו שורש של אותו סבא גדול. אבל בדמשק, לעשות בדיקת DNA. כן, אבל בדמשק היינו היחידים חסון. הבנתי. כן. אפשר גם לשאול על חסון? כן. בדליית אל כרמל ועוספיה לא, ישנו ההם זה לא חסון, ההם זה חסון. חסון. כן. באותה משפחה אולי? או לא? בכלל לא? לא, לא, חסון בערבית, יש לזה מובן. אוקיי. כן. כן. ועוד שאלה. כן. לפי זה שיש בתי כנסת ומורשת יהודית בדמשק, אז דמשק היא גם שלנו, אפשר להחליט להתנחל שם, לא? טוב, אתה עכשיו פותח, פותח אתה פה. תמיד מוזמן. איך אומרים, אתה תמיד מי מוזמן. מי הזמין אותי? אני לא... אני. אוקיי, שמולי חתום לי. זאב. יש גם הרבה בתים לבקש, למשל המשפחה של אלן פרחי, הם מחכים שהבית יחזור. יש להם בית ששופץ. יש להם בית, כן, מדהים. בית יוצא מן הכלל. נכון, הם מחכים. קראו לו בית למעלם. כן. בית למעלם, הבא, הבית של המורה. נכון. עכשיו, זאב, אני רוצה להגיד לך שבקושי אנחנו בולעים את יהודה ושומרון, רוצים להיכנס לעזה, אתה רוצה גם לדמשק. זה בתוכנית, מה? מים לים. אני פעם הצהרתי שאם יש שלום עם סוריה, אני לא אהיה בין 100,000 הישראלים הראשונים שיטיילו. כי אני לא סומך עליהם. אתה צודק. כן. אתה צודק. לא שאני, שלא, אל תאשימו אותי שאני כהניסט או משהו. שאני כן סומך על הערבים. היו לנו, דרך אגב, כאשר שכרנו את המונית כדי לברוח בה, ערבי שכר לנו אותה, ידע, הוא היחיד שידע שאנחנו בורחים. אבל בתחילת המאה ה-20, המעבר מישראל, מצפון ישראל, מצפת, היה חופשי לגמרי. מהקהילה בצפת, למשל, הקהילות בדמשק וחלב, היה מעבר ממש כל תקופת מאוד שגרתי. השלטון מאוד הטורקי, שגרתי. שלטון הטורקי היה כן, מעבר חופשי לגמרי. נכון, והיה גם הבאה של כל נושא הטקסטיל, של המשי שהביאו משם לצפון ישראל. זה היה ממש יחסי מסחר הדדיים ובאמת משפחות שהיו שנים בישראל, בפלסטינה, או הגיעו לארץ ישראל ממקומות אחרים, מצאו את עצמם פתאום בדמשק או נכון, בחלב. נכון, נכון. תראו, התלמיד... גם דרך אגב, כשהיה כאן רעב מאוד רציני, חלק הגיעו גם לנציבין ולקמישים. נכון. וחלק אחר כך חזר לצפת וכן הלאה. זה נכון. זה נכון. וגם כאשר היו מגפות בארץ, נכון. כולרה, אז ברחו לדמשק. ברות דמשקאיות הביאו לארץ. כן. עכשיו, התלמיד המובהק של הארי מצפת היה הרב חיים ויטל. נכון. ורוב עבודתו היה בדמשק, והוא מת בדמשק, והוא קבור שם. הוא קבור בדמשק עד עצם היום הזה. אז צריך להתנחל שם, ביוזר. כן, בדיוק. כן. זה מתאים להתנחלות של פנסיונרים ומעלה. אנחנו נדבר עם בן גביר והכל מסודר, בקרוב מאוד אפילו. אני חושבת שהוא יתעסק בדברים אחרים. בכל מקרה. טוב, יפה. בסדר גמור. תודה רבה. אוקיי, תודה לכם. תודה לך, אברהם. היה מרתק. לא תמיד מדברים פוליטיקה ככה באמצעות. זה לא פוליטיקה, זה לא פוליטיקה. זה נקרא הומור. כן, כן. זה הומור, זה הזיות. הזיות. הומור רע, כן. טוב. תודה, אברהם. תודה רבה. שלום לכם. ופורים שמח. פורים שמח. פורים שמח. ושקט, שנעבור אותו בשלום. אמן, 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 אמן. להתראות. להתראות. היה מעולה. מאוד נכון. תודה.